הגברת לבנה מסנברג. הגברת לבנה מסנברג נולדה בטרנסילבניה ב-1930. 3 שנים לפני קום המדינה, בהיותה בת 15, עלתה ארצה במסגרת עליית הנוער באונייה כנסת ישראל, ונשלחה לקבוצת יבנה, שם עבדה בבית הילדים. ומיבנה וחכמיה אל התל שכל הפיות פונים אליו, סמינר תלפיות. אחר כך קיבלה כיתת תלמידים רב גילית. כעבור 5 שנים החלה ללמד בבית הספר נצח ישראל לבנות, והייתה מורה נערצת ואהובה. לבנה מסנברג יזמה וביצעה במקוריות ובמסירות את טקסי בת המצווה, שהפכו עם השנים למקובלים בכל מוסדות החינוך הדתיים והחילוניים. במקביל לעבודתה השלימה לימודים אקדמיים לתואר ראשון בהיסטוריה באוניברסיטה העברית. בשיר השירים אנו קוראים שחורה אני ונבה. לבנה ליוותה בעבודתה החינוכית תלמידות ממוצא אתיופי, והשקיעה בהן רבות כדי לקדמן ולהעצים אותן ואת משפחותיהן. לימים אימצו לבנה ובעלה דוב משפחות עולים מרוסיה, וליוו את שנות קליטתן בארץ. סייעו להם במציאת עבודה, בהתאקלמות בחברה ובאורח החיים היהודי-ציוני. לאחר פרישתה לגמלאות התנדבה לבנה במשך 10 שנים בביטוח הלאומי בפתח תקווה, וליוותה אנשים במצוקה. גם בשנים האחרונות עוסקת לבנה בחינוך ובהוראה, בהתנדבות, בסיוע לתלמידים מתקשים. פעילה בסניף הסתדרות המורים בפתח תקווה ובחוגי חזון, במסירות ובצניעות. לבנה היא אם, סבתא וסבתא רבא למופת, והיא עמוד התווך במשפחתה המורחבת. על כל אלה ראויה וזכאית הגברת לבנה מסנברג לתואר יקירת החינוך הדתי תשע"ה.